כעבור לא מעט זמן, אמא שלי הלכה למי שמתקן מחשבים ותקנה לי את המחשב, והיה לי אותו בקומה השנייה, ואמרתי לעצמי, לאחרונה קניתי את המסך הזה, מסך שאני התלהבתי ממנו, עצם זה שאפשר להחזיק אותו ככה. וראיתי יחד מה יש במחשב, וזה חלק מזערי מהקבצים שהיו לי כבר מהעבר. זה עוד קבצים. תוכנות יצירה. זה היה על סף שהיה לי Windows 7, וכל פעם הייתי מתייאש והייתי מחליף סיסמאות, ואיך הייתי מדליק את המחשב, הייתי מנסה בצורות שונות ואחרות. חשבתי שאולי אם אני ידליק ככה ולא אחרת, אז המחשב יעבוד. ואני, איך שקוראים לזה, יצליח לעשות איתו יצירות, אנימציה, כפי שהיה עימי בעבר. אבל בווינדוס 7 זה לימד אותי מה זה אנשים שחיים חיים של דיבורים דיבורים. ודיבורים שאולי ביניהם נראים טוב ויפה, אבל עבור האדם ש מעוניין בתכלס והשגה זה קצת אחרת. אני זוכר ששכחתי את הסיסמה, ואני הייתי עד לכדי זה שכבר לא אכפת לי שאני לא יודע את הסיסמה, ושהמחשב יהיה בלא שימוש עד שעם הזמן הלכתי לאינטרנט ושמה הכנסתי
תכלס והשגה. אבל בסופו של דבר הייתי במיטה, לא אוכל, לא שותה, בעצם שותה מים הייתי מרשה לעצמי לשתות, עד שיום אחד נפלתי 4 קומות, התעוררתי בבית רפואה שיבא, תל השומר. בואו ננסה לחבר את הטאבלט שהיה לי. בעצם זה אמור להיות טאבלט במבו, שכאשר לוחצים חזק אז זה הרבה צבע, ואם זה חלש בדרך כלל, לא בכל התוכנות זה ככה. נשים את ה-USB. בוא נראה אם זה יעבוד לי. כן, זה עובד. אני לא ממש רואה, אני מקרוב רואה טוב, אבל מרחוק אני לא רואה הכי טוב בעולם. שמח לשתף ותאחלו לי בהצלחה. ממני יוסי יאללה.